טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. אוקיי, все готовы? ונוח מצא חן בעיני אדוני. הנה אל ישועתי אפתח ולא אפחד, כי עוזי בזימת אדוני ויהי לי לישועה ושבתם מים בששון ממעייני הישועה לאדוני הישועה לעמך ברכתך סלע אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך אדוני יושיע מלך יעננו ביום קורנו ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר כן תהיה לנו כוס ישועות עשו בשם אדוני יקרא סברים הרנן לחיים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן אמן. ואיך ניחוח של אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בשמים אמן. Нюхай, нюхай. Надо понюхать 3 раза. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. Амен. Надо посмотреть на отражение свечи в 4 ногтях правой руки. Большой палец закрываем и смотрим на отражение пламени на ногтях. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. אמן. שבוע טוב. שבוע טוב.